אז אתם אמורים לראות עכשיו אסטרוביולוגיה והחיים ביקום, רואים? יפה. אז המצגת הזאת היא כבר נותנת לנו כמה אלמנטים של הקורס הזה. מה שאתם רואים במצגת זה תמונה צילום של מאדים, שזה כוכב הלכת המעניין ביותר מבחינת התכנות חיים במערכת השמש. ולידו אתם רואים תמונה של טלסקופ בחלל. זה טלסקופ החלל קפלר, שגילה הכי הרבה כוכבי לכת שמעניינים מבחינת חיים, וגם אחרים כמובן, אלפי כוכבי לכת במערכות שמש אחרות. והקורס הזה התרכז בשתי הבמות האלה. חיפוש אחר חיים במערכת השמש שלנו, וחיפוש אחר חיים בכוכבי לכת חוצניים, זאת אומרת מחוץ למערכת השמש שלנו, ואנחנו בקרוב נלמד כמה הם רחוקים. זה שני ערוצים שונים לחלוטין זה מזה, פשוט כיוון שהמרחקים שונים. אנחנו תכף נלמד על מרחקים, אנחנו נראה, מערכת השמש שלנו, אומנם זה נראה רחוק, מאדים, לוקח חודשים להגיע לשם במשימת חלל, אבל עדיין זה על יד הדלת שלנו, זה על מפתן הדלת שלנו. מערכות שמש אחרות הן כל כך רחוקות, שאין לנו סיכוי בעתיד הקרוב לשלוח לשם חללית, אבל אנחנו מקבלים אינפורמציה משם באמצעות האור, אור הכוכבים. כל מערכת שמש היא בעצם, יש במרכזה כוכב שהוא שמש, כמו השמש שלנו, ובאמצעות זה אנחנו בצורה מתוחכמת מאוד יודעים לגלות עולמות חדשים, כוכבי לכת, כמו במערכת השמש שלנו, שעליהם לפעמים גם ייתכנו חיים כמו שאנחנו מכירים בכדור הארץ. אז זה שני הצירים שהקורס הזה יעסוק, ועכשיו אנחנו בעצם בשיעור המבוא, ויש עוד אינפורמציה מאוד חשובה בשקף הפתיחה, זה כתובת המייל שלי, אם למישהו יש שאלה שהוא לא רוצה להעלות אותה במודל, במודל יש לכם פורום סטודנטים, שאני אשמח מאוד אם תהיה שם פעילות, תשלחו שאלות, אבל אם אתם רוצים לשלוח אליי באופן פרטי, אז יש לכם את המייל, אין שום בעיה. אז תוכנית הקורס, אנחנו למעשה יש לנו 14 שבועות, אם לא נספור חגים ושבועות שהלימודים לא מתקיימים למשל בשל בחירות, נקווה שלא יהיה עוד סבב בחירות לפני סוף הקורס. אז שיעור ראשון זה השיעור של היום, זה המבוא ממערכת השמש לפלנטות מרוחקות וחיים. בשיעור השני נלמד בעוד שלושה שבועות מים והפוטנציאל לחיים בכוכבי הלכת הפנימיים, נוגה, ארץ ומאדים. בשיעור השלישי, מים וחיים בכוכבי הלכת החיצוניים, צדק, שבתאי ואולי אפילו יותר חשוב, הירחים שלהם, אירופה וטיטן, זה ירחים מאוד מעניינים שהם מעניינים מבחינת התכנות חיים בהם. שיעור רביעי, ביולוגיה בגופים הקטנים שבמערכת השמש, יש כל מיני גופים קטנים שגם בהם יכולים אולי, יש פה מישהו שמשמיע רעשים, אז לסגור את המיקרופון, נדמה לי, מי עושה את זה? יכול להיות? בסדר. אז אנחנו נלמד ביולוגיה בגופים הקטנים של מערכת השמש, שזה החל ממטאוריטים, שזה כוכבים נופלים קטנים, חתיכות סלע שמגיעות אלינו מקצווי מערכת השמש, אסטרואידים, מקווה שאתם יודעים, ואם לא אז נלמד, כוכבי שביט ועוד ועוד, נלמד על זה, פשוט כדי לדעת שבמערכת השמש חוץ מכוכבי לכת יש עוד דברים מעניינים, ובשיעור החמישי אנחנו נלמד על אזור החיים. אנחנו קוראים לו בקורס שלנו האזור הישיב, זה תרגום מדויק של המונח באנגלית, habitable zone, זאת אומרת האזור הניתן ליישוב, אבל מבחינת
הבנה שלנו זה האזור שבו ייתכנו מים נוזליים על פני כוכבי לכת, ואנחנו נלמד על זה בפירוט. לא רק לשמש שלנו יש אזור חיים, לכל כוכב, לכל שמש יש אזור חיים משלה, זה תלוי כמובן כמה אנרגיה היא פולטת, יכול להיות גדול, קטן, דומה לשמש שלנו, שונה מאוד. ושיעור השישי זה בעצם השיעור הכי מרתק בקורס הזה, לדעתי. זה דברים שאתם ממש לא מכירים, החיפוש אחר כוכבי לכת סביב כוכבים אחרים, סביב שמשות אחרות, במערכות שמש אחרות, ויש שתי שיטות עיקריות שבהם עושים את זה, שיטה אחת נקראת שיטת דופלר, השיטה השנייה נקראת שיטת הליקוי, שאותה נלמד בשיעור השביעי, ואז כיצד ניתן לגלות סימני חיים בכוכבי לכת מרוחקים, מילא למצוא אותם, שזה גם מאוד קשה, הכוכבי הלכת החוצניים הראשונים התגלו לפני 25 שנה, תראו לעצמכם, כל המאה ה-20 עם כל הכושר, כל הטלסקופים וזה לא הצליחו עד 1995 לגלות אפילו כוכב לכת אחד במערכת שמש אחרת, כיוון שהן כל כך רחוקות. עכשיו, כיצד ניתן לגלות בהם סימני חיים, זה עוד הרבה יותר מסובך, עדיין אנחנו לא הגענו לשלב הזה, אבל אנחנו על סף. כי באוקטובר השנה שוגר לחלל טלסקופ שאנחנו מקווים שהוא יצליח לגלות את סימני החיים הראשונים במידה והם קיימים. בשיעור התשיעי אנחנו נתעסק עם התפתחות החיים בכדור הארץ וההשלכות לקיום חיים בכוכבי לכת אחרים. כמובן את כדור הארץ אנחנו מכירים הכי טוב, אנחנו יודעים שהתפתחו בו חיים לפני כ3.5 מיליארד שנה, אנחנו לא יודעים בדיוק איך, ואנחנו מקווים שאולי אם נגלה חיים קדומים, למשל במאדים, זה ילמד אותנו איך התפתחו החיים הקדומים בכדור הארץ שלנו. שיעור העשירי, הגדרת החיים, מה זה בעצם חיים? כדי לחפש חיים אנחנו צריכים קודם ללמוד, להגדיר אותם, הם יכולים להיות שונים מאוד מהחיים שאנחנו מכירים בכדור הארץ, אבל עדיין יוגדרו כחיים. איזה מרכיבים נחוצים, המרכיבים הבסיסיים ביותר להתפתחות חיים, נראה שגם בכדור הארץ יש לנו חיים בסביבות קיצון, בטמפרטורה גבוהה מ-100 מעלות, בקור מתחת לאפס וכו'. ואז נגיע לעוד דברים עתידיים, הערכת השכיחות של ביולוגיה בכוכבי לכת ופרויקטים שעדיין לא קיימים אבל מתוכננים לעתיד הקרוב, ואז נלמד את הנושא האחרון שהוא משוואת דרייק, זה משוואה שאומרת לנו לכמה מערכות עם חיים ואפילו תרבות אנחנו מצפים בשביל החלב בגלקסיה שלנו, איך אנחנו מחפשים אחרי תבונה חוץ-ארצי, נלמד על משהו שנקרא פרדוקס פרמי, וזה בעצם, בוא נחזיר את זה, אם יש לכם שאלות לגבי תוכנית הקורס, אז זה המקום. רציתי לשאול, ורלוונטי בשבילנו ההגדרה בין חיים לחיים עם תבונה, חיים יותר מתקדמים, או שזה כן. רק יהיה עם פרמי ו... זה שאלה מצוינת. אנחנו נתרכז בחיים ביולוגיים, כיוון שאלה החיים שאנחנו מצפים לפגוש ראשונים, אלה החיים גם שהתקיימו בכדור הארץ במשך כמעט כל התקופה שהוא קיים, החיים תבוניים הופיעו בכדור הארץ רק ממש לאחרונה, ואנחנו לא יודעים, עד עכשיו גם לא גילינו, למרות שיש לנו שיטות, לא גילינו סימנים לתרבות חיצונית. ואנחנו בשלב זה מנסים לבדוק את מה שאנחנו יודעים לבדוק, אז יש לנו באמת שני ערוצים, אחד זה לבדוק האם קיימים כוכבי לכת במערכות שמש אחרות שדומים לכדור הארץ, ואז יש סיכוי למצוא שם חיים. ואז כאשר נוכל, אולי אפילו כבר השנה או בשנים הקרובות, לנסות למצוא את סימני החיים הביולוגיים האלה. ערוץ שונה לחלוטין
זה למצוא סימני תרבות. איך אנחנו מגלים סימני תרבות? זה קצת יותר מורכב, אבל יש גם שיטה לכך, פשוט להניח שהם פולטים שידורי רדיו, כמו שהתרבות שלנו פולטת כבר כ-100 שנה, ולנסות לגלות את השידורים האלה אם הם קיימים, את הערוץ הזה נלמד בשיעור האחרון. דרך אגב, לא כל שיעור מקביל לשבוע, יכול להיות שיהיה שיעור שיגלוש ליותר משבוע, יש לנו 14 שבועות, אז נשחק עם זה, נהיה גמישים. עוד שאלות? אז השקף הבא זה בעצם הלוגיסטיקה של הקורס הזה, זה שאלות שמן הסתם שאלתם את עצמכם הרבה, ויש לנו את אתר הקורס באינטרנט, את המודל, שפתחתי אותו כבר לפני יותר משבוע, וכנראה חלק מכם נכנסו. מי שעדיין לא נכנס למודל, ממש מומלץ לעשות את זה, כי זה יהיה ערוץ התקשורת העיקרי בינינו. כמו שראיתם, יש את פורום ההודעות, שאתם מקבלים גם במייל, ההודעות שקיבלתם עכשיו במייל, שתי ההודעות הראשונות, הן נשמרות שמה, ואתם יכולים לחזור עליהן ולראות אותן. יש פורום סטודנטים, שבו אתם מוזמנים ויותר ממוזמנים, כמעט אפילו מתבקשים, לכתוב ככל העולה על דעתכם. אני עונה תוך יום לכל הודעה, והיתרון של זה שכולם רואים את ההודעות, גם את התשובות שלי. אם יש לכם משהו שאתם יותר פרטי, אני יודע, זו שאלה שאתם מתביישים לשאול, למרות שאמרתי אין שאלה שצריך להתבייש בה, אז אתם יכולים להשתמש בערוץ האימייל הפרטי שלי. ויש לנו את מספר הקורס, הנה זה האתר במודל, אתם אמורים לדעת את זה. בונוס מיוחד לקורס הזה זה סיור תצפית כוכבים שיערך בערי ירושלים, או אפילו אולי למצפה רמון, כמובן במגבלות הקורונה, אם לא ייפול לנו איזה סגר נוסף, אבל בכל קורס שעשיתי ב-20 השנים האחרונות, ארגנתי סיור שכזה, תצפית כוכבים. אם יהיה ביקוש מצדכם, אז יתקיים כזה סיור עם טלסקופ, והוא נערך בשלב קצת יותר מתקדם בקורס, שאנחנו יכולים לראות במו עינינו את הדברים שאנחנו לומדים עליהם בשיעורים בזום. הציון, בטח רבים מכם שאלו את עצמם איך מורכב הציון, זה נמצא בסילבוס. 70% מהציון זה בחינה ממוחשבת ואישית שאתם עושים בבית. 30% הנותרים זה בוחני בית ומטלות קריאה שאתם עושים בזמנכם החופשי, וזה בעצם מכין אתכם לבחינה מצד אחד, וגם נותן לכם ציון מגן לבחינה מצד שני. ובנוסף לזה, הגענו ל-100%, אבל יש בקורס הזה 110%, כי יש גם בונוס של 10%, זה משימות שינתנו פה ושם בשיעור, מי שמשתתף בסיור יוכל להגיש סיכום, ואז לקבל על זה בונוס וכולי, אז כל הבונוסים מצטברים לעוד 10%, בנוסף ל-100% של הבחינה והמטלות בבית. ביבלוגרפיה אני אתן מדי פעם, אבל יש לנו כמה דברים שמומלץ מאוד לקרוא. אני יודע שאין לכם הרבה זמן, זה בסך הכל אבני פינה, זה בנוסף לקורסים הרגילים שלכם, לא יהיה עומס קריאה, אבל מה בכל זאת אפשר לקרוא? אז הדבר הראשון זה דבר חדש השנה מהתנור, תצא חוברת של הקורס, שזה תקציר של הקורס, אסטרופיזיקה והחיים ביקום, זה הקורס המקביל שאני מלמד במדעי הטבע, אבל אפשר להשתמש בה כמובן גם לקורס הזה, אם יש חפיפה של בערך 70%, הם לומדים עוד נושאים באסטרופיזיקה שאנחנו לא נלמד, והיא תצא באקדמון ובמחיר שווה לכל נפש, וזה פשוט סיכומים של כמה מהסטודנטים הטובים ביותר בקורס הקודם, ואיכשהו אנחנו הופכים את זה למשהו ממש תמציתי בעברית. יש לנו עוד ספר בעברית,
יצא בשנת 2020, נקרא מפגשים בשביל החלב, הוא מקוון בחלקו, יש אפשר לקרוא בו, יהיה לכם את הקישור, או בעצם יש לכם כבר, מומלץ מאוד כספר לפני שינה. זאת אומרת, זה פשוט קריאה כיפית, אבל הוא מעביר, הוא ספר מצוין, הוא מעביר בצורה מאוד פופולרית, אין בו אף משוואה אחת, הוא מעביר את הרוח של הקורס. וקצת יותר, קצת יותר מדעי, גם ספר בעברית מצוין, צפונות היקום, והוא יצא בשנת 2013, הוא די מעודכן, יש בו הרבה יותר ממה שהקורס הזה צריך, יש גם אסטרופיזיקה ומשוואות וכולי. אנחנו נתמקד בחלק של התיאורי, כפי שהקורס הזה אמור להיות לאבני פינה, וגם הוא מקוון. יש עוד ספרים באנגלית שאתם יכולים לקרוא, אבל למשל הקורס הזה, הספר הזה, Universe, Kaufman ופרידמן, יש אותו בספרייה, נדמה לי יש אפילו המהדורה 11 כבר, שהיא האחרונה, אני לא יודע אם בספרייה, אבל זה לרקע מי שמתעניין, לא חייבים. מה שכן מומלץ לקרוא, זה הספר Life in the Universe, אתם רואים 2016, זה ספר על אסטרוביולוגיה ובכלל כל הנושאים שנלמד בקורס, אמנם הוא באנגלית, אמנם הוא גדול, אבל הוא יפה, הוא מאוד צבעוני, הרמה שלו מתאימה, פה ושם אני אתן קטעי קריאה ממנו, ויש לכם במודל, בכל שיעור יש לכם קריאה נוספת, יש לכם מאמרים, קטעי וידאו על החיים בחלל, יש את אתר הידען, יש ביוטיוב, יש במודל כמו שאמרתי. זהו, לגבי לוגיסטיקה, שאלות? יש לי שאלה, אז לא הבנתי מה זה ההרצאות המוקלטות שיש במודל. כן, אלה הרצאות שהוקלטו באבני פינה לפני, נדמה לי, 2018, לפני 3 שנים. ואתם תראו, הקורס הזה השתנה, הוא משתנה משנה לשנה, כי המקצוע הזה, אסטרוביולוגיה, זה מקצוע מתפתח מהר מאוד, וכל שנה יש כבר דברים חדשים. אבל ברובו הייתי אומר 90% אפשר להשתמש בו, מבחינתכם זה יהיה קצת מיותר, כי אחרי כל שיעור תופיע גם ההקלטה של אותו שיעור, היא תופיע לכם בפנפטו. אז כמובן עדיף להשתמש בהקלטה של השיעור של המעודכן. אז אין צורך להשתמש בהרצאות האלה? אין צורך, אבל אפשר להסתכל. אם אתם רוצים לראות קדימה, אתם יכולים כמובן לראות קדימה במצגות, במודל, בצורה תמציתית. אם אתם רוצים להקשיב איך זה היה, להשוות, לבדוק שאני לא חוזר על אותן בדיחות משנה לשנה, אז אתם יכולים לבדוק בהקלטות האלה. עוד שאלות? בסדר, אז אני עובר בעצם להתחלה של הקורס שלנו, ואנחנו נתחיל עם כותרות. אמרתי שזה מקצוע מתפתח, ולמעשה נמצא לא רק בחזית המדע, האסטרונומיה והאסטרופיזיקה, אלא גם בחזית החדשות. אז אנחנו נפתח במספר כותרות של התקשורת שהופיעו בעיתונות בשנים האחרונות, וכמו שאמרתי, הקורס שלנו מתחלק לשני חלקים, חיפוש אחר חיים במערכת השמש שלנו ובמערכות שמש רחוקות, אז בואו נתחיל בכותרות שעשו את השנים האחרונות במערכת השמש שלנו, אתם תראו שזה מגיע עד לפני כמה שבועות. 2015, העולם התרגש לשמוע שהתגלו מים נוזליים במאדים, נוזליים במרכאות כי זה לא המים שהייתם רוצים לשתות מהברז, הם יותר דומים למים של ים המלח, אבל פעם ראשונה אחרי הרבה שנים של חיפוש שהתגלו סימנים למים שכאלה. 2018, רובר, זאת אומרת רכב שטח,
בשם Curiosity, שאנחנו רואים פה בתמונה, מגלה לראשונה מולקולות אורגניות במאדים. טוב, מולקולות אורגניות זה לא בדיוק חיים, אבל זה הצעד הראשון. אולי התקיימו חיים בעבר הרחוק. 2020, הייתה התרגשות גדולה לכמה ימים או שבועות, שהתגלו מולקולות של פוספין, זה תרכובת של זרחן שבכדור הארץ מיוצרת על ידי חיידקים, באטמוספירה של נוגה. זאת הייתה הפתעה גדולה, ואחרי כמה שבועות התברר שהגילוי הזה הוא לא כל כך מובהק כמו שבהתחלה חשבו, אבל זה עדיין מרגש, כי זה אחת התרכובות שבאמצעותן ינסו לגלות חיים בכוכבי לכת של מערכות שמש רחוקות. וממש לפני כמה שבועות, בטח אתם גם שמעתם על זה, הייתה התרגשות גדולה שמשימת המאדים האחרונה, Perseverance, התמדה, נחתה בהצלחה על מאדים, אנחנו תכף נראה גם את הג'יפ, את רכב השטח, והמשימה הזאת היא מיוחדת בכך שהיא תחפש עדויות לחיים קדומים שאולי התקיימו במאדים. בואו נסתכל על הערוץ השני, חדשות על כוכבי לכת חוצניים, כן, ככה אני קורא להם, בהבדל מכוכבי הלכת של מערכת השמש שלנו, של מערכות שמש אחרות ורחוקות, והתכנות חיים מחוץ למערכת השמש. אז אנחנו רואים כאן את התמונה של קפלר, ו-2015 נאסא דיווחה על סיום משימת טלסקופ החלל קפלר, שגילתה תוך 5 שנים כ-5,000 כוכבי לכת במערכות שמש רחוקות. 2016, כוכב לכת הדומה לכדור הארץ, התגלה סביב הכוכב השמש החיצונית הקרובה אלינו ביותר, שנקראת בשם פרוקסימה קנטאורי. זאת הייתה התרגשות גדולה, כי כולם מכירים את המערכת הזאת שנקראת אלפא קנטאורי, אולי אפילו אתם שמעתם את השם, שמרוחקת מאיתנו בסך הכל 4 שנות אור, תכף נלמד להבין מה זה שנת אור, אז נדע שזה בעצם לא כל כך קרוב, אבל מה לעשות, זה מערכת השמש הקרובה ביותר, ומעודד לדעת שיש שם כוכב לכת שהוא אפילו דומה לכדור הארץ, ואולי יש בו חיים. 2017 התגלתה מערכת שמש בשם TRAPPIST-1, עם 7 כוכבי לכת, לא פחות, הדומים לכדור הארץ, שעל לפחות כמה מהם יש התכנות לחיים, מהבחינה שהטמפרטורה שם מאפשרת קיום מים נוזלים. וממש לפני שנה התגלו עדי מים באטמוספירה של כוכב לכת במערכת שמש מרוחקת, ואנחנו מיד נעבור לזה. בואו לפני שנעבור לחדשה האחרונה הזאת, שהיא הטריה ביותר בנושא מערכות שמש אחרות, אם יש שאלות לגבי מערכת השמש שלנו והכותרות במערכות שמש אחרות. טוב, אם לא, אז נמשיך. ונתרכז בידיעה הזאת, למה זאת ידיעה כל כך מרעישה? דרך אגב, שמו של אותו כוכב לכת הוא K2-18B, אנחנו נלמד בהמשך מאיפה מגרילים את השמות האלה. למה זה כל כך חדשה מרתקת שהצדיקה מאמר בעיתון הארץ? הנה אנחנו רואים פה את המאמר שהופיע בספטמבר 2019, אז קודם כל זה כוכב, השמש של אותה כוכב לכת רחוק מאיתנו 110 שנות אור. כוכב הלכת הוא בגודל כפול מכדור הארץ, ומה שהתגלה הופך אותו למועמד מוביל לקיומם של מים נוזלים ואולי חיים. אז בואו נקרא איזה חלק מהקטע פה, אז אנחנו רואים כוכב הלכת הזה נמצא באזור הישיב. זאת אומרת, במרחק מתאים מהשמש שלו, שיכול לאפשר קיום מים נוזליים,
ולכן גם התפתחות חיים כפי שאנחנו מכירים אותם. זהו גילוי מרתק, כי לא ציפינו לגילוי הזה כל כך מוקדם, זה נעשה על ידי טלסקופ החלל האבל, אבל זאת השיטה שבאמצעותה אנחנו מקווים לגלות סימני חיים, בשנים הקרובות אפילו, בכוכבי לכת של מערכות שמש אחרות. אז באמת השאלות שאנחנו נעסוק בהן בהמשך גם, רחוק 110 שנות אור, זה מרחק אדיר, קשה לכם לדמיין אותו. אז איך הצליחו לגלות שמיים? ושאלת השאלות, האם נמצא, אפשר באותו הטכניקה למצוא שם סימני חיים? זה בהמשך. לפני שנתחיל במסע במערכת השמש שלנו, בואו ננסה להבין מהו מקומנו ביקום. איפה אנחנו נמצאים ביחס ל... או איפה נמצאים הכוכבים ביחס אלינו. אומרים, אפשר לשאול שאלה לפני שאתה מתקדם? בוודאי, אתם חייבים לשאול שאלות. אתה יכול לתת הגדרה של כוכב לכת? כן, אני... זה היה אמור להיות קצת בהמשך, אבל מאחר ששאלת אני אענה מיד. יש לנו שני סוגים של כוכבים, בעברית המילה כוכב מתייחסת הן לשמש, יש משות אחרות שזה כוכבים שמנצנצים בשמיים, והן לפלנטות, באנגלית יש הפרדה, star ופלנט, שזה לא אותו דבר, בעברית זה קצת מבלבל. כוכב לכת זה גוף סלעי שמקיף שמש, ובסך הכל מחזיר את אור השמש, ולכן אנחנו רואים אותה. לא חייב להיות סלעי, דרך אגב צדק למשל הוא מורכב כולו מגז, אבל הוא מחזיר את אור השמש, אין לו אור משלו, הוא לא פולט אור משלו, בניגוד לשמשות, stars באנגלית, אז הפלנטס הם פשוט מחזירים את אור השמש שלהם, וכך אנחנו רואים אותם. בסדר? אבל שאלה מאוד במקום, יאנה, כל הכבוד, אני מקווה משכולם, אם אתם מרגישים שאני לא עונה, או יש משהו שאתם רוצים לדעת, ודחוף לכם, לגיטימי לגמרי להפסיק אותי, כי זה, כמו שאמרתי, זה הקורס ההפוך. אתם, יש לכם זכות קדימה על פני המרצה. טוב, אז מקומנו ביקום. אנחנו נתחיל ממשהו שאנחנו מכירים לגמרי, כדור הארץ. כדור הארץ שלנו הוא בקוטר של כ-10,000 קילומטר, המספר המדויק הוא 12,000 ומשהו, אבל באסטרונומיה, אנחנו משתמשים בשיטה של סדרי גודל, אנחנו לא מדקדקים בפרטים כשלא צריך, ואנחנו מסתכלים רק על הסדר הגודל של המרחקים. המדרגה הבאה היא בעצם כוכבי הלכת. כוכבי הלכת הקרובים אלינו ביותר, של מערכת השמש שלנו כמובן, הם נוגה ומאדים. המרחק בין כדור הארץ לשני כוכבי הלכת האלה משתנה, כי כל אחד מהם נע במסלול משלו סביב השמש, אבל סדר הגודל של המרחק הוא 100 מיליון קילומטר. ובואו ננסה לחשוב מה זה 100 מיליון קילומטר. זה פי 10,000 מקוטר כדור הארץ. אם אתם חושבים ש... את כדור הארץ האדם כבר כבש, ויכול בכמה שעות, או אולי ביממה מקסימום, לנוע בטיסה מנגיד תל אביב ללוס אנג'לס, שבערך כמעט חצי מהיקף כדור הארץ, אז לכוכבי הלכת הקרובים, אתם תצטרכו פי 10,000 יותר זמן. למזלנו, החלליות הן יותר מהירות ממטוסים, אז מסע מכדור הארץ למאדים יימשך לא כמה שנים, אלא פחות משנה. אבל עדיין זה מרחקים אדירים, זה חללית שנעה במהירות גבוהה מאוד, ועדיין נחוצים לה כמה חודשים כדי להשלים את המסע. אם הצלחתם איכשהו להבין מה זה 100 מיליון קילומטר, אז תתיישבו, תיקחו נשימה, כי המדרגה הבאה היא גדולה, רחוקה שוב פעם פי 10,000. המרחק לכוכבים, השמשות, אפילו הקרובות ביותר, הוא פי מיליון ויותר מהמרחק הזה של נוגה ומאדים.
זאת אומרת, פי הוא בערך 100 מיליון מיליונים, וזה כבר קשה לנו לתאר, גם לאסטרונומים לא מתחשק לדבר על כל כך הרבה אפסים ומיליוני מיליונים וכו', ולכן הם המציאו יחידת מרחק חדשה שנקראת שנת אור, תכף נכיר אותה, ואז בעצם נשאלת השאלה, האם קיימות מערכות שמש אחרות? זה שקיימות שמשות אחרות אנחנו ידענו מזמן, מאז שהאדם הקדמון הסתכל בהשתאות בשמיים וראה נקודות נקודות, אלה בעצם שמשות. אבל האם יש להם מערכות שמש סביבם? האם יש להם כוכבי לכת, פלנטס, שמקיפים אותם? את זה כאמור לא ידענו עד לפני 25 שנה. ואז שאלת השאלות, האם קיימים חיים מחוץ לכדור הארץ? כמו שאמרנו, האם קיימים חיים במערכת השמש שלנו? עד כה לא מצאנו, וכנראה גם לא נמצא חיים משמעותיים, כי סרקנו את כולם, אולי בפינות קטנות נמצא חיים מיקרוסקופיים שעדיין לא הצלחנו לגלות, אבל התקווה הגדולה היא אותן מערכות שמש מרוחקות, שתכף נראה שיש הרבה מאוד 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 מהן. ואז השאלה האחרונה, כפי שמישהו כבר ציין, האם בנוסף לחיים, יכולים להיות חיים פרימיטיביים אפילו, האם התפתחה גם תבונה איפשהו בכוכב אחר? ואם לא, האם זה אומר שאנחנו לבד ביקום, האם אנחנו התבונה היחידה? את זה ננסה ללמוד בשיעור האחרון של הקורס שלנו. ומכאן אנחנו מגיעים בעצם לסולם המרחקים האסטרונומי, ובסוף השקף הזה אני אעצור אם יהיו שאלות, כי זה קצת מורכב. זה בעצם מה שעשינו קודם, נתחיל מכדור הארץ, והפעם אנחנו מתחילים מלמעלה למטה. כדור הארץ, מאדים, הכוכבים הקרובים, ונוסיף עוד שתי מדרגות, גלקסיית שביל החלב, שזה צבר הכוכבים האדיר שאנחנו חלק ממנו, והמרחק לגלקסיה השכנה, מסתבר שיש עוד גלקסיות חוץ משביל החלב. ואנחנו נשתמש בשתי יחידות, יחידה אחת היא שנת אור, אני מגלה לכם כבר את זה בעצם המרחק ש... יחידת המרחק שנוח למדוד איתה מרחק לכוכבים הקרובים, היא שווה ל-10 בחזקת 13, שזה 10 מיליוני קילומטרים, והיחידה השנייה היא יחידה פרקטית, גם כבר רמזתי עליה, זמן בחללית, נניח שיש לנו חללית שנעה במהירות של 30 קילומטר בשנייה, זאת המהירות של החלליות שאנחנו משתמשים בהן כיום, הזמן שייקח לה לעבור שנת אור אחת, הוא 10,000 שנה. זה נותן לכם מושג לקשר בין הקפיצה האדירה הזאת, בין מסעות במערכת השמש שלנו, שנמשכים אולי כמה חודשים, כמה שנים בחללית מהסוג הזה, לבין מסעות לכוכבי לכת במערכות שמש אחרות, כוכבי לכת חוצניים, כוכבים אחרים, שזה נמשך עשרות אלפי שנים בחללית שכזאת. כמובן, אף אחד לא חושב לצאת למסע של עשרות אלפי שנים, אבל אולי בעתיד ימציאו חלליות מהירות הרבה יותר, ואז זה יהיה אפשרי. אז בואו נראה את המדרגות המרחק שלנו. כאמור, אנחנו מתחילים מכדור הארץ ועולים מלמטה למעלה. זה המרחק, אם היינו מקבצים את כדור הארץ, שוב, כדי לתת לכם מושג יותר על סדרי הגודל של המרחקים, אם היינו מקבצצים את כדור הארץ לגודל של אטום אחד, אז המרחק למאדים היה בגודל של ראש סיכה, המרחק לכוכבים הקרובים היה בגודל של אדם, נגיד מטר, שניים, שביל החלב, גלקסיה אדירה, שאנחנו חלק ממנה, הייתה בגודל של ירושלים, והמרחק לגלקסיה השכנה, שדרך אגב נקראת אנדרומדה, אולי נראה אותה בסיור שלנו, בגודל של ישראל. אז הנה, אתם יכולים לראות את סדר הגודל, אטום לעומת ירושלים.
ועכשיו בואו נראה את זה ביחידות המרחק שהסברנו, בקילומטרים, גודל כדור הארץ כאמור 10,000 קילומטר, מרחק למאדים 100 מיליון קילומטר, המרחק לכוכבים הקרובים באופן טיפוסי זה 10 שנות אור. הכוכב הקרוב ביותר אלינו, אלפא קנטאורי, הוא 4 שנות אור, אבל יש עוד כמה וכמה כוכבים בערך באותו מרחק, אז ניקח סדר גודל 10 שנות אור, אני מזכיר שנת אור, 10 בחזקת 13 קילומטר, זאת אומרת 10 מיליון מיליוני קילומטרים. שביל החלב זה עוד קפיצה רצינית של פי 10,000 מהמרחק הזה, 100,000 שנות אור. והמרחק לגלקסיה השכנה הוא כ-3 מיליון שנות אור. זה הנקודה לעצור ולשאול אם יש לכם שאלות. יש לי שאלה, איזה סוג הגלקסיה שלנו? מה הצורה שלה? איזה סוג? אנחנו עוד לא דיברנו על סוגי גלקסיות, אבל כיוון ששאלת, יש בעצם שני סוגי גלקסיות עיקריים, גלקסיות לולייניות, כמו זו שמופיעה בתמונה, שהן בעצם דיסקה שטוחה, וגלקסיות אליפטיות, שהן נראות קצת כמו פוטבול אמריקאי כזה, אליפסואיד. אם זה עונה על השאלה? כן, אז אנחנו? אנחנו גלקסיה לוליינית. אוקיי, תודה. כן. אנחנו לא רואים את עצמנו בצורה הזאת שבתמונה, זאת גלקסיה אחרת, כיוון שאנחנו נמצאים בתוך הגלקסיה. אנחנו רואים את הגלקסיה שלנו כל פעם שאנחנו מסתובבים במדבר, ויש חושך מוחלט, אנחנו רואים פס בהיר בשמיים, שנקרא שביל החלב, מכאן שמו. כי הוא דומה לפס של חלב שנמתח לאורך השמיים. יש לי שאלה. בבקשה. אם אתה אומר שהמרחק לגלקסיה השכנה היא 3 מיליון שנות אור, והגודל של הגלקסיה שלנו היא 100,000 שנות אור, אז זה אומר שיש הרבה מרחק בין לבין שהוא לא גלקסיה שלנו ולא גלקסיה השכנה? מצוין, בדיוק. הגלקסיות הם בעצם איים מבודדים של כוכבים שביניהם יש ריק. באותה מידה אפשר להגיד שגם הכוכבים הם נקודות אור שביניהם יש מרחב ריק, אבל כמו שאנחנו נלמד, המרחב הריק שבתוך הגלקסיה הוא בעצם יש בו גז דליל מאוד, הרבה יותר דליל מהאטמוספירה שלנו, אבל עדיין יש כמה מולקולות של גז פה ושם, ובין הגלקסיות אין כלום, ממש. כמעט כל כך הרבה פחות שאפשר להגיד שזה הריק האולטימטיבי. אפשר לבקש לחזור על השנת אור ועל הזמנים? כאילו, זה פשוט היה לי קופונת מהיר. בוודאי. אז שנת אור, לא אמרתי בדיוק, אבל כשמה כן היא. זה המרחק שהאור עובר בשנה אחת. עכשיו, אתם יודעים אולי מה מהירות האור, 300,000 קילומטר בשנייה, נכון? עכשיו, תארו לעצמכם שקרן אור נוסעת במשך שנה שלמה. מה יהיה המרחק? זה יהיה 300,000 קילומטר כפול מספר השניות בשנה. שאת החשבון הזה קל מאוד לעשות, נכון? 3,600 שניות בשעה, כפול 24, כפול 365, מגיעים למספר של כ-30 מיליון, אז 30 מיליון כפול 300 אלף, נותן לנו את המספר הפנטסטי הזה, של 10 בחזקת 13 קילומטרים, או 10 מיליון מיליוני קילומטרים. אז זה קצת מבלבל, הרבה אנשים מתבלבלים, כיוון ששנה זאת יחידה של זמן, אבל שנת אור זאת יחידה של מרחק, כי זה מהירות כפול זמן. מהירות האור כפול זמן של שנה. זה היה ברור? כן, עוד שאלות? כן, יש לי שאלה קצת יותר כללית. בגלל המרחקים העצומים, זה אולי קצת שאלה נאיבית, אבל
גם המרחקים העצומים, נגיד הכתבה שהייתה בעיתון הארץ, 110 שנות אור, מה בעצם הפרקטיקה מאחורי, זאת אומרת, מה מקווים להשיג בגילוי כזה מעבר לתיאוריה, שהיא חשובה בפני עצמה, אבל איזה יישום פרקטי אפשר להשיג בגילוי של כוכב שהוא כל כך רחוק, בהתחשב בזה שהטכנולוגיה אפילו לא שם להגיע למעיט מהמרחק? כן, אז זאת שאלה חשובה מאוד, כמו שאמרת, היא קצת פילוסופית, אז אני אענה בקיצור. יש שתי תשובות. אחת, יש מה שנקרא סקרנות מדעית, ובנושא של האם אנחנו לבד ביקום, הסקרנות זאת השאלה בעצם הכי מסקרנת. אז מהבחינה הזאת, לגלות עוד כוכב לכת שיש בו חיים אולי שונים מאוד מאלה שבכדור הארץ, זה לא ביג דיל, זה אין איזה שימוש פרקטי, אבל מבחינה אחרת יכול להיות איזה שימוש עצום. למה האמריקאים, למה נאסא משתדלת כל כך לשלוח משימות למאדים, שהעלות שלהם היא מיליארדי דולרים? שליטה, אנחנו... זאת אומרת להשיג טכנולוגיה שאפשרו לשליטה לאמריקאים? לא, המסע למאדים הוא כעין וכאפס לעומת המסע לכוכבים הקרובים, שהוא כיום הוא בלתי אפשרי מבחינה טכנולוגית. אבל אפילו למאדים, אחת המטרות היא לחפש חיים קדומים במאדים, המשימה הנוכחית, אם נגלה כזה דבר במאדים, אולי זה ילמד אותנו איך התפתחו החיים הקדומים בכדור הארץ. זה אחת השאלות שאנחנו עדיין לא מבינים. ואותו דבר, אם נגלה חיים בכוכבי לכת אחרים. אבל יש עוד אספקט שאם אנחנו נגלה תרבות בכוכבי לכת אחרים ונצליח לתקשר איתה, אולי התרבות הזאת, לא אולי, כמעט ודאי שהיא תהיה הרבה יותר מתקדמת מאיתנו. על זה אנחנו, את התשובה למה זה צריך להיות ככה נלמד בשיעור האחרון, אולי אנחנו, התרבות הזאת תלמד אותנו דברים שאנחנו לא יודעים. אחד הדברים שאנחנו לא יודעים זה איך לשמור על הכדור שלנו שישרת אותנו לאורך זמן ולא תקרה לנו איזו שואה אקולוגית או מלחמה שתשמיד אותנו. ועוד הרבה דברים אחרים, ויש הרבה מאוד ספרי וסרטי מדע בדיוני שמראים איך פעילות גומלין כזאת, מידע שקיבלנו מתרבות שגילינו, שגילתה אותנו, סייעה לנו. זאת אומרת, זה לא בהכרח צריך להיות מלחמת העולמות שרוצים להשמיד אותנו, כיוון שכפי שאמרתי, התרבות שאנחנו נגלה מן הסתם תהיה הרבה יותר מתקדמת מאיתנו, ולכן הם לא צריכים את הכדור שלנו, יש להם מספיק אמצעים בסביבה שלהם, אבל יכול להיות שלנו זה יועיל מאוד. אוקיי, למרות שתיאורטית יש בזה גם סיכון כרוך. יש גם סיכון, וגם על זה נדבר באותו שיעור אחרון שנעסוק בכמה שיעור יכול להתפרס גם על יותר משבוע, ולכן אם זה יעניין אתכם נוכל להיכנס יותר לעומק על השאלות הפילוסופיות האלה. יש לי גם שאלה. בבקשה. אז נוגע גם לנושא הזה וגם למה שאמרת בנוגע לטלסקופ ששלחנו לחלל, ככה שאם המרחקים כל כך עצומים כמו שאתה אומר, ואפילו לא נוכל לראות את, כאילו את האור דרך המיקרוסקופ, כי המרחקים הם מטורפים, אז איך אנחנו צריכים לראות חיים בגלקסיות האחרות האלה? אם אנחנו לא יכולים לראות את מה שקורה בזמן אמת, זה אלא שנים לפני כן. כן, אורי, זאת שאלה מצוינת, והיא חוזרת בכל קורס. בעצם זה שתי שאלות. אחת שאלה מבחינת הזמן, זה נכון שאנחנו, אם אנחנו מסתכלים על כוכב במרחק 110 שנות אור, אנחנו רואים בעצם מה קרה שם לפני 110 שנה. אבל עדיין 100 שנים באסטרונומיה זה זמן קצר מאוד, וגם בזמן התפתחות החיים, כדור הארץ לקח לחיים בערך 4 מיליארד שנה להתפתח, אז ודאי ש100 שנה זה לא פקטור. אבל כן, אם זה כל כך רחוק, איך אנחנו יכולים בכלל לראות אותם? האמת, התשובה הנכונה היא שאנחנו לא רואים אותם. אנחנו לומדים על קיומם של אותם כוכבי לכת בצורה עקיפה בשל ההשפעה שלהם על השמש שלהם. כי את השמש שלהם אנחנו כן רואים,
ואנחנו יכולים, אפילו בעוד כמה שקפים, אנחנו נלמד איך אנחנו מגלים אותם בצורה לא ישירה. תודה. אז עוד שאלות? טוב, בואו נמשיך, אנחנו נעשה הפסקה בערך בעוד רבע שעה, הפסקה של 5 דקות, אבל נשתדל לעשות את זה בערך באמצע השיעור, עכשיו פשוט התחלנו מאוחר, אז נעשה הפסקה. רק שאלה טכנית, בדרך כלל השיעור מסתיים ב-12, פשוט כי יש עוד שיעורים אחר כך. 12:15 לדעתי, לא? לדעתי זה מ-10:30 עד 12, זה מה שבאוניברסיטה הנוהג. לא, השאלה, אבל השאלה אם יש הפסקה באמצע. לא, השאלה שלי הייתה בגלל שיש שיעור, להרבה אנשים אני מניח יש שיעור ב-12:30, אחרי השיעור הזה. אז כן, אבל בגלל זה אנחנו מסיימים ב-12:15. אוקיי, טוב. שוב, אם אתם צריכים לצאת לפני כן, אז תהיה גם הקלטה. אבל בשיעור, בדרך כלל בשיעור אני עושה דברים ש... עוזרים לכם כמו שאלות, בהקלטה אתם לא יכולים לשאול שאלות ובשיעור כן. טוב, נעבור לשקף הבא. סליחה, אני רציתי גם לדבר על זמן החללית, אז בעצם כבר אמרנו חללית של 30 קילומטר בשנייה עוברת את כדור הארץ מצד לצד ב5 דקות, מגיעה למאדים ב8 חודשים, לכוכבים הקרובים יידרש לה סדר גודל של 100,000 שנה. ולכן זה לא פרקטי להשתמש בחלליות כאלה, כדי להגיע אפילו לכוכב הקרוב אלינו ביותר. ובואו נדבר קצת על זמן. אז גיל כדור הארץ הוא 4.5 מיליארד שנה, עוד מיליארד שנה. החיים הופיעו על פני כדור הארץ זמן לא רב אחרי שהוא נוצר. העדויות הקדומות ביותר לחיים שאנחנו מכירים בכדור הארץ זה 3.5 מיליארד שנה, ויש אומרים אפילו סלעים מלפני 4 מיליארד שנה כבר מכילים סימנים של חיים קדומים מאוד. החיים האלה היו פרימיטיביים ביותר, חד תאיים, חסרי גרעין שצפו באוקיינוסים, אבל הם הגיעו, התפתחו, ואחרי 3.5 מיליארד שנה הגיעו לחיים מה שאנחנו קוראים בשם, בצורה לא צנועה כל כך, נזר הבריאה, האדם. אבות האדם הופיעו לפני כמיליון שנה. זה נותן לכם סדר גודל של מדרגות החיים, ואם נעשה משהו דומה למה שהיה קודם, משהו שני, במקום סקלת המרחק הקוסמית, אנחנו יכולים לדבר על לוח השנה הקוסמי. לוח השנה הקוסמי, גם עושה משהו דומה, גם יש לנו סקאלה מכווצת וכולי, אז בואו נדבר על הדברים. המפץ הגדול שאנחנו מאמינים שבו נוצר היקום, הראה לפני כ-14 מיליארד שנה. ואם אנחנו נחווץ את כל ההיסטוריה של היקום לשנה אחת, שהתחילה בראשון לינואר במפץ הגדול, אז... השלב הבא זה היווצרות כדור הארץ, לפני 4.5 מיליארד שנה, ובלוח השנה המכווץ שלנו זה קרה בספטמבר. זאת אומרת, בכלל שלושה, רוב הזמן לא, שהיקום קיים לא היה בכלל מערכת השמש שלנו וכדור הארץ שלנו. אנחנו הופענו רק 3 חודשים לפני סוף השנה. החיים הקדומים ביותר הופיעו בכדור הארץ, כאמור זמן לא רב אחרי שהוא נוצר, באוקטובר, 3.5 מיליארד שנה, כולנו שמענו על הדינוזאורים, והכחדות הדינוזאורים, ועוד נדבר על זה, 65 מיליון שנה, וזה קרה בסך הכל יומיים לפני סוף השנה, 29 לדצמבר. אבות האדם שהופיעו לפני כמיליון שנה, זה בעצם 11 בבוקר ביום האחרון של השנה. הסוג שלנו, ההומו סאפיאנס, הופיע לפני 100,000 שנה, יצא מאפריקה, וזה בסך הכל 4 דקות לפני חצות, לפני ה-New Year. והאירוע האחרון שאולי כדאי לציין, הופעת הכתב, התחלת התרבות, 6,000 שנה, זה קרה בסך הכל 3/10 השנייה לפני חצות. אז זה לוח השנה הקוסמי,
ובוא נעבור לשאלה קצת פילוסופית, שאלה רטורית אליכם. אולי נתחיל בשאלה פרקטית, שזה המבוא לשאלה הפילוסופית. כמה כוכבים לדעתכם יש בגלקסיה שלנו, שביל החלב? ניחושים, ככה בלי להתחייב, אני לא רושם שמות וזה, אבל מעניין, תזרקו כמה, מספרים. כמה? כמה עשרות מיליארדים? מיליארד, עשרות מיליארדים, עוד ניחושים? מיליארדים? מאות מיליארדים, עוד ניחושים? טוב, אולי יש שאלה גם צריכה להיות מתי? כי יש כוכבים שכבר אנחנו רואים את האור שלהם, אבל הם כבר לא איתנו. כן, אבל כמו שאמרתי, באסטרונומיה אלפי שנים ואפילו מאות אלפי שנים זה זמן קצר. אז בואו נדבר על הכוכבים שאנחנו רואים, או יכולים לראות. נראה לי כרגע גם אם הם לא קיימים, זה נקודה יפה מאוד, גם אם הם לא קיימים כאן. יש כוכבים שאנחנו רואים, אבל הם כבר לא קיימים, לא הרבה דרך אגב, אבל יש. אז עוד ניחושים, כמה? כמה? מאות מיליארדים, חצי טריליון כוכבים בערך. כן, אז האמת שאתם הייתם ממש בול על המספר הנכון, מאות מיליארדים, המספר שהאסטרונומים חושבים הוא סדר גודל של 200 מיליארד, וזה כמובן שלא ספרו אותם אחד אחד, אבל מאחר שאנחנו יודעים כמה כוכבים יש בסביבה הקרובה שלנו, ואנחנו יודעים את ממדי הגלקסיה, אז אפשר לחשב חישוב מקורב כזה. אז בגלקסיה שלנו יש כסדר גודל של 100 מיליארד כוכבים, כן, כמו שאמרנו באסטרונומיה, 100 מיליארד ו-200 מיליארד זה בערך אותו דבר, זאת אומרת 10 בחזקת 11. זה בדיוק מה שאמרתם, כל הכבוד, עשרות מיליארדים, מאות מיליארדים, זה הכל באותו כיוון. אז מה עוד אפשר להגיד? האם יש להם מערכות שמש וכוכבי לכת? עד לפני 25 שנה לא ידענו, לא היה לנו שמץ, אבל התחילו לגלות יותר ויותר כאלה כוכבי לכת עם מערכות שמש, ואומנם גילינו רק כמה אלפים כאלה, אבל אנחנו יכולים לעשות השלכה של כמה באמת יש, ואנחנו יכולים להגיד שלרובם של אותם 100 מיליארד כוכבים יש מערכות שמש וכוכבי לכת, אולי לכולם, ואז שהשאלה המעניינת היא, האם הם דומים לכדור הארץ? האם אותם כוכבי לכת הם כמו כדור הארץ שהתפתחו בו חיים, או שונים לגמרי? שהרי גם במערכת השמש שלנו אנחנו מכירים כוכבי לכת שהם שונים מאוד מכדור הארץ, למשל צדק הוא מאוד שונה מכדור הארץ, הוא עשוי כולו מגז, הוא כמעט כולו. מאדים, למרות שהוא אולי הכי דומה לכדור הארץ, אבל עדיין הוא שונה, כן, אתם ראיתם אולי תמונות ממשימות החלל למאדים, זה לא בדיוק דומה, אין שם אוקיינוסים ואגמים. אז התשובה היא שהממצאים של השנים האחרונות, בעיקר טלסקופ קפלר וזה שאחריו טס, מוכיחים שכן, שהרבה מאוד כוכבי לכת, הם דומים לכדור הארץ, לפחות מבחינת הגודל. האם הם דומים לכדור הארץ גם מבחינת העובדה שיש עליהם מים נוזליים וחיים? אנחנו עדיין לא יודעים, אבל סביר להניח שכן, וזה בעצם לב הקורס הזה, לשכנע אתכם שהרבה מאוד כוכבי לכת בסביבה שלנו ובגלקסיה דומים לכדור הארץ. ואז השאלת השאלות, אם הם דומים לכדור הארץ, ויש בהם מים נוזליים, האם יש בהם גם חיים? את זה אנחנו עדיין לא יודעים. אנחנו מקווים לגלות בעתיד הקרוב, ואת זה גם נלמד, ואז אנחנו מגיעים לשאלה הרטורית, או אולי הפילוסופית. האם ייתכן שבכל מיליארדי העולמות האלה, וגם, סליחה, וגם מיליארדי השנים האלה, כיוון שכדור הארץ נוצר לפני מיליארדי שנים, והוא, כפי שראינו, נוצר רק בשלושה חודשים האחרונים של השנה, לפניו נוצרו עוד הרבה הרבה יותר מערכות שמש וכוכבי לכת. האם ייתכן שבכל העולמות האלה ובכל השנים האלה חיים נוצרו פעם אחת בלבד?
ובכוכב לכת יחיד, כדור הארץ? כן. אז כמובן זאת שאלה רטורית, והתשובה אפשר לענות כן, אבל מה שהמדענים חושבים, הם מאמינים בעיקרון קופרניקוס. עיקרון קופרניקוס, קופרניקוס, אם אתם זוכרים, היה זה שהוכיח, או טען לפחות בצורה די משכנעת, שכדור הארץ הוא לא מרכז היקום, הוא לא מרכז מערכת השמש, כי עד אז לא הכירו יותר ממערכת השמש שלנו, אלא ועד אז חשבו שהשמש וכל כוכבי הלכת סובבים סביב כדור הארץ, והוא הוכיח שכדור הארץ הוא לא במרכז, הוא לא מיוחד בשום צורה שהיא, ואם אנחנו מכלילים את הדבר הזה, אז אנחנו יודעים שגם מערכת השמש שלנו היא לא מיוחדת, אפילו הגלקסיה שלנו היא לא מיוחדת, אבל כדור הארץ הוא לא מיוחד גם בעוד דבר. הוא לא הכוכב הלכת היחיד שבו התפתחו חיים. הוא לא נזר הבריאה, כי לדעת המדענים, כיוון שיש לנו מאות או עשרות מיליארדי כוכבי לכת, אפילו בשביל החלב בלבד, כבר לא מדברים על גלקסיות אחרות, בעלי תנאים דומים לכדור הארץ, עשרות מיליארדים, הסיכוי שרק בכדור הארץ, מבחינה סטטיסטית גרדה, התפתחו חיים, זה לא הגיוני במיוחד, זה נוגד את העיקרון הקופרניקני. אז התשובה היא יותר, אנחנו לא יודעים באמת, אבל לא סביר שאנחנו יחידים? בדיוק, זאת התשובה. והאסטרונומים כיום מניחים או משערים שבכוכבי לכת רבים מאלה שיש עליהם מים נוזליים, גם התפתחו חיים כפי שהם התפתחו בכדור הארץ, אם כדור הארץ הוא לא מיוחד. ועדיין יש את האפשרות התיאורטית שמישהי אמרה כן, אני לא יודע אם זה היה כאילו דווקא או להיות שונים, אבל... לא, יש תיאוריות כאלו, כאילו. יש תיאוריות, אז אני אומר, עדיין ייתכן שכדור הארץ, שמבחינת התפתחות החיים, או לפחות מבחינת התפתחות התרבות, כדור הארץ הוא כן ייחודי, לפחות בגלקסיה שלנו. אז אנחנו לא פוסלים שום אפשרות. בואו נעבור למסקנה. אפשר שאלות? מה? אפשר שאלות? אחרי הבוטום ליין שאני עכשיו, פשוט אני רוצה לשמור על המומנטום ואז יהיו שאלות. אז כיום המסקנה של השאלה הזאת, של השאלה הרטורית הזאת, אם אנחנו מאמינים שיש עוד הרבה מאוד מערכות כוכבים עם חיים, כבר אינה האם יש חיים מחוץ לכדור הארץ, אלא מתי ואיפה נגלה אותם, ואני רוצה לשכנע אתכם שהתשובה היא קרובה, שאנחנו נגלה אותם כנראה לא בעוד הרבה זמן, כנראה בעוד מספר שנים, אולי אפילו, אולי עשרות שנים, אבל אולי אפילו תוך מספר שנים נגלה את סימני החיים הראשונים מחוץ לכדור הארץ, ו... בואו נתחיל בשאלות עכשיו, אם זאת הייתה כאילו שאלה פילוסופית גדולה, אבל אתם מוזמנים, ובואו נעשה עכשיו הפסקה של 5 דקות, שננצל אותה גם לשאלות. זאת אומרת, מי שרוצה עכשיו לעשות ככה הפסקה מתודית, לשתות משהו, להתפנות, אז נמשיך את המצגת בעוד 5 דקות, אבל ננצל אותם ביחד עם זה גם לשאלות שלכם. שאלה לפני השאלות, פשוט יש כאלה שמצביעים כבר הרבה זמן, אז האם נוח לך בהצבעה, או שפשוט נשאל? אני מעדיף שתשאלו. אז יבגני היה הראשון לדעתי. טוב, תודה. למה בעצם מתכוונים כשאומרים שכוכב לכת כלשהו דומה לכדור הארץ? זו שאלה ממש טובה. אין לנו הגדרה מדויקת מה זה נקרא דומה לכדור הארץ, כי יש הרבה מדדים שהוא יכול להיות דומה לכדור הארץ, אז הדבר הקל ביותר שאנחנו יודעים למדוד זה הגודל שלו. אנחנו, למרות שאנחנו לא רואים את כוכבי הלכת האלה, או כמעט אף אחד מהם, אנחנו לא רואים בצורה ישירה בטלסקופ, כי הם רחוקים מדי, קטנים מדי, והשמש שנמצאת לידם מסנברת אותנו מדי, אנחנו
יודעים לחשב את הגודל שלהם. אז המדד הראשון דומה לכדור הארץ, זה מבחינת הגודל. למה זה קריטריון קובע? רגע, אבל עוד לא אמרתי את הכל. זה כשלעצמו, זה לא קובע למה. דומה לכדור הארץ, אז יש קריטריון לגודל, יש קריטריון אחר שאומר במה הוא מורכב, האם הוא דומה לכדור הארץ בהרכב שלו. ואנחנו יודעים גם לקבוע את ההרכב של כוכבי הלכת, פשוט כי אנחנו יודעים למדוד את המסה שלהם, ואם אנחנו יודעים את הגודל ואת המסה, אפשר לחשב את הצפיפות. אז אם הצפיפות דומה לצפיפות של כדור הארץ, אז עוד קריטריון לדמיון, והקריטריון האחרון שאנחנו יכולים לקבוע, זה הטמפרטורה שלו. כיוון שאנחנו יודעים לחשב את המרחק של אותם כוכבי לכת רחוקים מהשמש שלהם, ואנחנו יודעים כמה אנרגיה פולטת אותה שמש, אותו כוכב, אז אפשר לחשב מה הטמפרטורה המשוערת על פני כוכב הלכת, ואם אנחנו יודעים שהוא דומה לכדור הארץ, גם בגודל, גם בהרכב וגם בטמפרטורה, אז אולי גם יש עליו מים, ואולי הופיעו בו חיים. זה הלך המחשבה. אני מקווה שזה ענה על השאלה. תודה. יש לי שאלה לגבי, אמרנו על המתי ואיפה, ויש איזושהי אחידות דעים אולי בעולם המדעי שיש חיים, אבל רק לא ידוע מתי ואיפה, כמו שאתה אומר, האם יש איזושהי השערה לגבי, האם יש עוד הומו ספיאנס או משהו דומה? אז עוד הומו ספיאנס ודאי שלא יהיה, כי הסיכוי שיתפתח בדיוק כזה כמו ב... אנחנו נלמד על זה דרך אגב, כמה שונים צפויים להיות החיים שאולי נגלה, אבל מה שחושבים, התמימות הדעים היא לא לגבי הומו ספיאנס, אלא לגבי חיים ביולוגיים בכלל. והדבר המינימלי שאנחנו יכולים להגדיר כחיים ביולוגיים, זה חיים מיקרוסקופיים, פרימיטיביים, כמו אלה שהתקיימו בכדור הארץ בשלושה מיליארד השנים לפנינו. זאת אומרת, ברמה מסוימת, האופציה לחיים תרבותיים איפשהו הרבה יותר פחותה מה... אנחנו לא יודעים אם פחותה. אין לנו דרך, אין לנו שום סטטיסטיקה, כי עוד לא גילינו לא רק חיים תבוניים, אלא גם לא גילינו חיים בכלל. אז אין לנו דרך לדעת כמה נפוצים החיים, זה קצת ספקולציה. אני אמרתי שהמדענים, רוב האסטרונומים חושבים שתופעת החיים היא נפוצה, בגלל שיש כל כך הרבה כוכבי לכת שדומים לכדור הארץ מהבחינות האלה, אז כאילו האמירה שרק בכדור הארץ התפתחו חיים, אפילו רק פרימיטיביים, ובאף אחד ממיליארדי המערכות האחרות לא, היא קצת יומרנית, הייתי אומר. עמרי, אני רציתי לשאול לגבי התגלית של המואמואה, נראה לי קוראים לזה? כן, ומאה-מאה. ומאה-מאה? שאני ראיתי ראיון עם פרופסור אבי לייב מהרווארד, שהוא מסביר בעצם את למה זה מבחינתו יותר סבירות שכן זה משהו שהוא נשלח לידי תרבות כלשהי, או שזה ספייסשיפ, כמו שאנחנו אומרים באנגלית, ולא בהכרח התיאוריות האחרות של גושי קרח או גזים שלא מסתדרים מבחינה פיזיולוגית. כן, אז בסדר. מה ההתייחסות שלך לזה? לא, אז יש התייחסות של כל עולם המדע בדרך כלל. אם שמעת את הרעיון, אז אולי גם שמעת שהוא מודה שהוא בין הבודדים שחושבים כך. נכון, הוא גם יוצא נגד הקהילה המדעית שסובבת אותו, כי הוא אומר שכל החברים שלו בפקולטה בעצם לכתחילה פוסלים את האפשרות שזה חיים. והוא אומר, זה פוגע בסקרנות המדעית, כי אי אפשר להוריד את כל האופציות מהשולחן. אז יש לו ביקורת מאוד חריפה, אז השאלה... והוא צודק באופן עקרוני, אבל באופן הספציפי הזה יש איזו סיבה. בדרך כלל המדענים, לפחות חלק מהם, הם לא שמרנים, והם פתוחים להרבה אופציות חדשות. הקורס הזה זה לדעתי אחד הקורסים היותר פתוחים לחשיבה מחוץ לקופסה שיש. למי שאולי לא שמע על ומאה-מאה, זה עצם שהוא קצת דומה לשביט או אסטרואיד, אבל הוא הגיע אלינו מחוץ למערכת השמש, בזה אנחנו בטוחים, והוא גם עוזב אותנו ויוצא מחוץ חזרה אל מחוץ למערכת השמש, והיו כמה סימנים מוזרים
שהעלו את החשד, שאי אפשר היה להסביר אותם בדברים אחרים, שהעלו את החשד שזה אולי חללית או חללית מקולקלת, או איזה שריד של, של תרבות אחרת, אם בכוונה או אם בטעות נקלעה למערכת השמש שלנו. בינתיים הצליחו להסביר את, ה, את, את החידות האלה בצורה טבעית, בצורה של, שזה איזה סלע, שאומנם יש לו צורה מאוד מעניינת, מין צורה של סיגר כזה, אבל זה עדיין שלעצמו לא מוכיח שהוא בא מתרבות אחרת, יכול היה בהחלט להיות איזה אסטרואיד. תוואי הטיסה נראה לי זה היה העניין, או תוואי, השינוי במהירות ובכיוון, נכון, זה היה אז, חלק מהטענה שלו, של אביב. נכון. אבל בינתיים השינוי הזה נעשה פחות, אפשר להסביר אותו גם באמצעים אחרים, אבל השאלה כמה מנסים לעשות התעמלות מחשבתית כדי להסביר את זה, והטענה של רוב האנשים שהפנטסטיות של לחשוב שבדיוק שלחו לנו כזה דבר מבין כל מיליארדי הכוכבים, ועוד לא גילינו בינתיים סימנים לאפילו תרבות אחת, זה אתגר הרבה יותר גדול, זה קפיצה הרבה יותר גדולה, ועדיף קודם לנסות להסביר את זה בדברים טבעיים, אם אנחנו מסוגלים. אבל כמו כל דבר במדעים, גם הרבה פעמים הקבוצה הכי קטנה, ברגע שיש לה משהו קונקרטי שמוכיח, אז הוא משנה על פיה את כל מה שהיה התפיסה עד אז. כן, אז לכן לא פוסלים שום דבר, והמאמר שהוא... בו הוא העלה את ההשערה הזאת, הוא פורסם בכתב עת מדעי מכובד, כמובן חלק מזה בגלל שיש לו תפקיד מאוד חשוב, שהוא ראש המחלקה לאסטרונומיה בהרווארד, אבל אם היה גישה שמרנית, אז לא היו מפרסמים את המאמר הזה, בעובדה שבכל זאת יש פתיחות. אוקיי, תודה רבה. טוב, אז נראה לי שהגענו כבר לסוף ההפסקה, ואנחנו מנסה, אני פשוט מנסה לפצות על ההתחלה המאוחרת של השיעור הזה, אז נמשיך עד 12:15, מי שירצה ואין לו שיעור אחרי זה, יכול להישאר גם אחרי זה, אבל בואו נחזור למצגת, אז השאלה כאמור, מתי ואיפה נגלה אותם, והקורס שלנו מתחלק לשני חלקים כאמור, מערכת השמש שלנו ומערכות שמש אחרות, השיעורים הקרובים הם יהיו על מערכת השמש שלנו, ואת המסע אל מתי ואיפה נגלה אותה, נתחיל בגרם השמיים הקרוב אלינו ביותר, שזה הירח שלנו. הוא בסך הכל 400 אלף קילומטר, הרבה יותר קרוב ממאדים, אבל הוא די מאכזב מבחינת החיפוש אחר חיים. אין בו מים נוזליים, התגלה, בשנים האחרונות התגלה שיש שם מעט קרח, אבל אין לו אטמוספירה, אין לו, יש לו הפרשי טמפרטורה קיצוניים, ובעיקר אין לו מים נוזליים, ולכן אנחנו מניחים שאין בו חיים. אז בואו נעבור למערכת השמש שלנו. מערכת השמש היא בסך הכל 8 כוכבי לכת, בציור פה אתם רואים 9, תכף נדבר על זה, אבל היא מורכבת מ3 קבוצות עיקריות של גופים. כוכבי הלכת הארציים, 4 כוכבי הלכת שהם דומים לכדור הארץ מבחינת ההרכב והגודל, ולכן הם נקראים ארציים, כוכב חמה, הקרוב ביותר לשמש, אחריו נוגה, כדור הארץ, ומאדים. אנחנו רואים פה את הגדלים שלהם, הגדלים הם גדלים באופן יחסי נכון. העיגול הצהוב הגדול הזה זה חלק מהשמש, כי השמש היא גדולה הרבה יותר מכל כוכבי הלכת. אז יש לנו את 4 כוכבי הלכת הארציים, ויש לנו אחרי כן, לפי הסדר במרחק מהשמש, יש לנו 4 כוכבי לכת ענקיים, צדק, ג'ופיטר, שבתאי, סאטרן, אורנוס ונפטון, דרך אגב יש להם גם שמות עבריים, אורנוס נקרא אורון, ונפטון נקרא רהב בעברית, והם מורכבים בעיקר מגז, גדולים בהרבה מכדור הארץ, ויש עוד קבוצה של כוכבי לכת, לא בדיוק כוכבי לכת, גופים נקרא להם,
שנקראים גופים קטנים, גופים זעירים, וזה הזכרנו כבר שלוש קבוצות, תת קבוצות מהקבוצה הזאת, אסטרואידים, כוכבי שביט, מטאוריים או מטאוריטיים, והקבוצה הרביעית זה כוכבי לכת ננסיים. זאת קבוצה של גופים שהם יותר גדולים מהאסטרואידים, אבל הרבה יותר קטנים מכוכבי הלכת הארציים, והקבוצה הזאת נוסדה ב-2006, כשהחליטו שפלוטו ועוד כמה גופים יותר רחוקים ממנו, אבל דומים לו, הם קטנים מדי מכדי להיכנס בקטגוריה של כוכבי לכת, והמציאו קטגוריה חדשה, כוכבי לכת ננסיים. זה לגבי מערכת השמש שלנו, ובואו נראה קצת לגבי המסלולים של כוכבי הלכת, ותכף אני אאפשר שאלות. אז אנחנו רואים שמבחינת המסלולים, ארבעת כוכבי הלכת הארציים, אנחנו רואים אותם שוב, כוכב חמה, ונוס, נוגה, ארץ, מאדים, מרס, הם נמצאים ממש קרוב לשמש ביחס לכל כוכבי הלכת האחרים. אחרי כן, הרבה יותר רחוק מהפנימיים האלה, נמצאים כוכבי הלכת החיצוניים, שהם צדק, שבתאי, אורנוס ונפטון. הנה פלוטו, יש לו מסלול גם קצת יותר משונה, וצריך כאן להבדיל בין כוכבי לכת חיצוניים, שזה במערכת השמש שלנו, וחוצניים, שזה במערכות שמש אחרות. באנגלית זה נקרא exoplanets, כוכבי לכת חוצניים. זה הזמן לשאלות. יש לי שאלה, לא כל כך הבנתי מה זה, זה הכל בתוך מערכת השמש שלנו, והחוצניים לא נמצאים פה בכלל? כן, כוכבי לכת חוצניים זה מטבע לשון שאני בעצם המצאתי, אבל אני מקווה שזה ישתרש, זה כוכבי לכת של מערכות שמש אחרות, שהן רחוקות מאוד ממערכת השמש שלנו. כוכבי לכת של שמשות חוצניות אפשר להגיד, כמו אלפא קנטאורי והכוכב הזה שהיה במרחק 110 שנות אור, זה הכל מערכות שמש שונות לגמרי רחוקות לאין שיעור אפילו מפלוטו, מהכוכב הכי רחוק, הגוף הכי רחוק שאנחנו מכירים באופן פופולרי כזה. יש כאמור עוד גופים יותר רחוקים מפלוטו, אבל לא בסדרי גודל יותר רחוקים. אפשר שאלה? כן, בוודאי. המערכות האלה הן סטטיות, שום דבר לא יוצא מהן ולא נכנס? לא, אז ראינו כבר שאומי המאה נכנס, אבל הן די מבודדות, בגלל שהמרחקים בין השמשות, בין הכוכבים, בין מערכות השמש, הם כל כך עצומים, אז הסיכוי שמשהו ייכנס אליהם הוא קטן. נכנסים מדי פעם דברים, אבל פעם בהרבה מאוד זמן, ובטח קשה לנו לגלות אותם, אם זה דברים קטנים כמו, ומאה מאה זה בסך כל סלע בגודל של אולי כמה קילומטרים, ואין לו אור משלו, ועד שגילינו אותו במקרה, היה כמעט בלתי אפשרי לחשוב שנגלה מין גוף כזה, כי הגופים האלה הם גם, הם לא חוזרים על עצמם, הם לא נמצאים במסלול, הם נכנסים ויוצאים. אז למעשה אפשר להתייחס למערכות השמש כאל יחידה מבודדת. יש לי שאלה לגבי זה, על אינטראקציות בין מערכות שמש, האם זה קרה, זאת אומרת, התרחבות והתכווצות היקום, האם קרה שמערכות שמש התמזגו או... לא, זה לא קרה, או קשה לנו מאוד לחשוב, כיוון ששוב, בגלל שהמרחקים בין מערכות השמש הם כל כך גדולים, אין כמעט השפעה של מערכת שמש אחת על השנייה, אבל יש השפעה של באופן קיבוצי, של כל מערכות השמש, כל השמשות ביחד, הן יוצרות את הגלקסיה שלנו, את שביל החלב. ומאחר שיש סדר גודל של 100 מיליארד שמשות בשביל החלב, הן מפעילות כוח משיכה קיבוצי. והשמש שלנו, למשל, היא מסתובבת סביב מרכז שביל החלב, כמו שכדור הארץ סובב סביב השמש, רק שסיבוב אחד לוקח לא שנה, אלא 250 מיליון שנה. אבל יש, במובן הזה יש השפעה.
אבל לא התנגשות של מערכת שמש אחת בשנייה. עוד שאלה? טוב, אם אין עוד שאלות, אז אני אעבור ל... רגע, אני אמרתי שאני אסתכל בצ'אט, ואני לא כל כך רואה את הצ'אט במוד הזה, אני לא רוצה לצאת מהמצגת. יש מישהו רואה עוד, או מישהו כתב שאלה בצ'אט שלא הגעתי אליה, אז אתם יכולים להגיד אותה בעל פה? אין שם כלום. אין שם כלום, יפה. אז כאמור, מבחינה טכנית קשה לי לראות את הצ'אט תוך כדי מצגת, אז אני אעבור לנושא, או זה קשור לנושא הזה, האחרון שנלמד בשיעור הזה, וזה האזור הישיב. האזור הישיב הוא האזור שבו ייתכנו חיים, מהבחינה איך אנחנו מגדירים חיים, הגדרה מאוד אגואיסטית, חיים כמו שאנחנו מכירים בכדור הארץ. מה מאפיין את החיים שהתפתחו בכדור הארץ? מים נוזליים. במקום שיש מים נוזליים, יש חיים. זה הניסיון שלנו בכדור הארץ. במקום שאין מים בכלל, אז גם לא תמיד בכדור הארץ, גם מקומות כמו מדבריות יש בהם מים, כשאנחנו לא רואים אותם, אבל מקום כמו הירח, שאין בו מים נוזליים בכלל, אנחנו לא מצפים למצוא שם גם חיים. עכשיו, הקיום של מים נוזליים הוא פשוט מאוד. האם הטמפרטורה היא בטווח של מים נוזליים, בכדור הארץ הטווח הזה הוא בין 0 ל-100 מעלות צלסיוס, בכוכבים אחרים זה יכול להיות קצת שונה, אבל לא הרבה, אז מה קובע את הטמפרטורה של כוכב לכת, ובעצם זה, יש דבר אחד עיקרי, במערכת השמש שלנו שקובע את הטמפרטורה של כוכב לכת, וזה המרחק מהשמש. במערכת השמש שלנו יש שלושה כוכבי לכת שהמרחק של מהשמש הוא כזה, שבאופן עקרוני, וחשוב לזכור עקרוני, יכולים להתקיים על פניהם מים נוזליים. וזה הכוכבים נוגה, כדור הארץ ומאדים, בעיגול הכחול הזה, וכל האזור שמתאים למים נוזליים הוא מסומן באדום. זה מין כדור כזה, חלול. למה חלול? כי אם הכוכב קרוב מדי לשמש כמו כוכב חמה, אז הוא חם מדי. אפילו אם היו עליו תנאים של אטמוספירה שאין לו, אבל נניח שהיה, אז זה היה חם מדי. וכוכבים מחוץ לאזור הזה, כמו צדק, שבתאי וכולי, הם רחוקים מדי, ועל פניהם אין אפשרות לקיום מים נוזלים, כי הם קרים מדי. אז זה מושג מאוד בסיסי, האזור הישיב, habitable zone באנגלית, ולא רק לשמש שלנו, אנחנו נזכור בעתיד שגם לכוכבים אחרים, לכל כוכב, יש את האזור הישיב שלו, שתלוי בכמה אנרגיה הוא פולט, אם זה קרוב אליו, רחוק ממנו וכו'. ומה שמתקשר לאזור הישיב, זה הסיפור על זהבה ושלושת הפלנטות. באנגלית, The Goldilocks Zone. אז ברור שכולכם מכירים את סיפור הילדים המפורסם על זהבה ושלושת הדובים, והיא נכנסה לבית הדובים וטעמה מהדייסה, דייסה אחת, הייתה חמה מדי, אוי, זה כנראה של האבא דוב, הדייסה השנייה הייתה קרה מדי של אמא דובה, והדייסה שבדיוק הייתה מתאימה, הייתה הדייסה של הבייבי דובון, ולכן היא גם אכלה את כולה, ושהדובים חזרו, אז הדובון הקטן מצא שהקערה שלו ריקה. באנגלית זהבה, בגלל זה השם זהבה, מלשון זהב, נקרא בשם גולדילוקס, זאת אומרת טלטלי הזהב, וכמו הטמפרטורה של שלושת קערות הדובים, גם יש לנו את שלושת כוכבי הלכת, שכבר סימנו שמתאימים באופן עקרוני לחיים מבחינת הטמפרטורה והאפשרות למים נוזלים, אז בוא נראה שבעצם זה לא בדיוק כך. נוגה הוא מסתבר קרוב מדי לשמש, כיוון שגם בנוסף לזה שהוא
יותר קרוב לשמש מכדור הארץ, יש לו אפקט חממה אדיר שהאטמוספירה הדחוסה שלו יוצרת, ולכן הוא חם מדי. טמפרטורה שלו מגיעה לכמעט 500 מעלות על פני השטח. מאדים מצד שני, הוא קצת יותר רחוק מכדור הארץ, באופן עקרוני היו יכולים להיות עליו מים, אם הייתה לו אטמוספירה קצת יותר דומה לאטמוספירה של כדור הארץ, אבל יש לו מעט מדי אטמוספירה, האטמוספירה שלו דלילה מדי, ולכן הטמפרטורה הממוצעת על פניו היא מינוס 50 מעלות צלזיוס, וזה רק באופן ממוצע, בכתבים זה הרבה פחות, ולכן הוא קר מדי. וכדור הארץ, הדובון הקטן שלנו הוא בדיוק במרחק המתאים מהשמש, ומה שיותר חשוב, יש לו אטמוספירה מתאימה, ולכן הטמפרטורה הממוצעת על פניו היא 15 מעלות צלזיוס, כאמור זה הממוצע על פני כל העונות של השנה וכל קווי הרוחב, וזאת טמפרטורה שמאפשרת קיום חיים. אז בסדר, יש עוד שאלות בקשר לזה? אתה יכול להסביר מה זה אפקט חממה? זה אני אסביר בשיעור הבא שנלמד על נוגה, אבל בגדול זה מה שמדברים על ההתחממות הגלובלית. טוענים שפליטת הפחמן הדו-חמצני, זה גז שקולה באיזשהו מובן את החום שנפלט מכדור הארץ וגורם לכדור הארץ להתחמם. עכשיו תארי לעצמך שבנוגה יש פי מאות אלפים יותר פחמן דו-חמצני מאשר בכדור הארץ, אז ההתחממות היא לא בחצי מעלה, כמו שקרה בכדור הארץ במאה השנים האחרונות, אלא ב-500 מעלות, ולכן נוגה הוא כל כך חם. יש לי שאלה לגבי האזור הישיב, האם סיבוב הכדור כוכב הלכת על צירו קשור להשפעה, לסבירות לקיום חיים? כן, זאת שאלה מצוינת. אז כוכב חמה הוא כאמור לא מסתובב סביב צירו, ולכן צד אחד שלו הוא לוהט, והצד השני שלו הוא כפור. יש אנשים שחושבים שזו תכונה ש... עלולה להפריע להתפתחות חיים. אחרים חושבים שאולי לא בהכרח, כיוון שיש לו גם אזור ביניים ממוזג, אומנם רצועה לא גדולה, אבל ששם הטמפרטורה היא בדיוק טמפרטורת המעבר. כך שאנחנו צריכים להיות פתוחים לכל האפשרויות, ובעצם מה שנלמד בחלק השני של הקורס, שרוב כוכבי הלכת שהתגלו שהם דומים לכדור הארץ מבחינת הטמפרטורה והגודל, הם דווקא כאלה שהם נעולים, זאת אומרת, מפנים צד אחד שלהם לשמש שלהם. עוד שאלות? אנחנו מתקרבים לסוף השיעור, אז בתור טיזר לשיעור הבא, אני אראה לכם את זה עדיין לגבי אזור החיים שלנו, שראינו שבאופן תיאורטי זה כלל את שלושת כוכבי הלכת, נוגה, ארץ ומאדים, אבל בגלל תכונות של האטמוספירה של גם נוגה וגם מאדים, האזור הזה הוא הצטמצם בעצם, הוא מצומצם יותר, ומסתבר שהאזור הישיב הוא תלוי במידה מסוימת גם באיזה סוגים של אטמוספירות אנחנו כוללים, על זה נרחיב את הדיבור בשבוע הבא, בעוד שלושה שבועות, סליחה, בשיעור הבא, אבל זה המצב במערכת השמש שלנו, שהאזור הישיב של מערכת השמש שלנו כיום כולל רק כוכב לכת אחד כדור הארץ. ואנחנו לא בטוחים, הולך, כן? אם אתה הולך עם ההגדרה הזו, זה לא אומר שהירח נמצא באזור הישיב? כן, הירח בהחלט נמצא באזור הישיב, אבל הירח הוא לא גדול מספיק כדי להחזיק אטמוספירה. אז מסתבר, אנחנו לא בטוחים בדיוק, יש כמה הגדרות של האזור הישיב, וזה תלוי להגדרה המלאה, נכנס גם הרכב האטמוספירה. ובוודאי שגופים שאין להם אטמוספירה לא יכולים לקיים חיים על פניהם, כי לא יכולים להתקיים מים נוזליים על פניהם, גם אם הם נמצאים בתוך האזור הישיב. ואני אגלה לכם בסוד, זה בעוד שני שיעורים, שיש גם מקומות שהם מחוץ לאזור הישיב, ויש בהם מים נוזליים.
תודה רבה. כן, אז זה הטיזר לשיעור הבא. אנחנו נתחיל את המסע, נעבור על כל כוכבי הלכת של מערכת השמש שלנו, כל אחד נסתכל מקרוב, ונתחיל ונגלה כמה וכמה הפתעות, למשל למה לנוגה יש כזאת טמפרטורה גבוהה, ונתחיל כמובן בקרוב ביותר אל השמש, כוכב חמה, מרקיורי, שאומנם לוהט וקפוא בבת אחת, אבל אפילו שם נמצא קרח ואפילו חומר אורגני, נדבר על זה בעוד שלושה שבועות, אז שיהיו לכם בחירות נעימות, חג פסח שמח, ואתם מוזמנים לכתוב לי בכל זמן שהוא, וכמובן בצ'אט של הסטודנטים, אני אשמח מאוד לענות על שאלות. תודה רבה. למי שרוצה יכול להישאר, אני עוד נשאר פה כמה דקות. רציתי לשאול שאלה שהיא קצת מחוץ לנושא של השיעור הזה, ורציתי לשאול אותה בזמן השיעור. כמה אנחנו ניכנס, או אתה מעוניין אישית ב... תיאוריה חצי פנטסטית של סוגי חיים שהם לא על בסיס פחמן, כאילו שזה דבר שאנחנו מסתכלים עליו הרבה, יודע, מדברים הרבה על בסיס סיליקון, או... בוודאי, אנחנו ניגע בזה, לא יותר מדי, אבל ניגע בזה, ולא נצייר לעצמנו מערכות שלמות כאלה, אבל יש עוד אפשרויות של חיים שהם גם... שונות מאוד מבחינה כימית מהחיים שלנו שניגע בהם, אז זה בהחלט כיוון שהוא מעניין וניגע בו בקורס. נלמדת על חורים שחורים או שלא? במסגרת הקורס הזה לא, כי יש לנו יותר מדי חומר, אבל במסגרת הקורס השני, אסטרופיזיקה והחיים ביקום של מדעי הטבע, אני מלמד על חורים שחורים גם. אוקיי. תודה רבה, שיהיה בחירות נעימות ופסח נעים. לכולכם. סדר גמור, יופי. למה המדעים כל כך מתעניינים דווקא במאדים? מה מאפיין את הכוכב הלכת הזה? אז לנו יהיה חצי שיעור שלם על מאדים. הסיבה היא שמאדים הוא בעל כוכב הלכת הקרוב ביותר אלינו, בעל האקלים הקרוב, הדומה ביותר לאקלים בכדור הארץ. יחד עם זאת שיש לו טמפרטורה ממוצעת של מינוס 50, עדיין האקלים שלו הכי דומה בין כל שאר כוכבי הלכת, וגם ההרכב שלו דומה להרכב של כדור הארץ, וגם נוח להגיע אליו כי הוא קרוב. אז זה הסיבה שכל שנתיים משגרים משימת חלל שתחקור את מאדים. מבחינה גיאולוגית למשל, האם הוא דומה לכדור הארץ, וכאמור המשימה האחרונה היא תנסה למצוא האם גם מבחינת התפתחות חיים קדומים שהיו במאדים ואולי כבר לא נמצאים, אולי גם את זה נצליח למצוא. תודה. בכיף. טוב, יש עוד שאלות או... כל דבר? בסדר. טוב, אז אם אין עוד שאלות, אני מסיים את השיעור. אז תודה לכל מי שהיה. תראה בעוד שלושה שבועות.